אני אבי אוזנה, אב לארבעה. אני אלינה, נשואה ואמא של יונתן. תומר ממן, נשוי ואב לשניים. אני שרית, אמא לשתי בנות, בעלי מוכר כנכה. אני אריב חן, אב לשבעה ילדים, אוטוטו שמונה. ורד גנון, אם חד הורית לשתי בנות, גרה אצל ההורים. אני עובד בדואר כבר 15 שנה. עובדת בדואר כבר 6 שנים. כבר 5 שנים בדואר. כבר 8 שנים. 9 שנים. אחרי כל מה שנתתי לדואר. רוצים לפטר אותי. רוצים לזרוק אותי. רוצים להחליף אותי ועוד 1,500 עובדים בעובדים הרעים. ככה לזרוק אותי אחרי 15 שנה? אני לא מבין מה ההיגיון להעיף עובד ולהביא במקומו עובד הרעי. מה ההיגיון בזה? אני לא מצליח להבין. מה אני אגיד לילדים שלי? זהו, אבא לא עובד, אין יותר פרנסה? יש לי בבית שתי בנות קטנות. מי ידאג להן? מי יפרנס אותן? מה אני אעשה עכשיו? AudioJungle.